עכשיו תהיה חכם ותגיש... אוקיי. טוב, אז עכשיו אנחנו הולכים לעשות חזרה קצרה בשעות הקרובות על אלקטרוסטטיקה. אני אתחיל לחלק לכם כמה דפים שלקחתי מגריפיץ, תעבירו, מקווה שיש מספיק לכולם. אז אני אתן לכם... אוקיי, אני אתן לך את הכל. וגריפיץ נותן, זה מה שקראתי לכם פה, כזה משולש כזה, אני אוהב, כאן יש לי V, כאן יש לי E, כאן יש לי רו. ומכיוון שאנחנו עוסקים באלקטרוסטטיקה, כלומר, במערכות של דברים לא משתנים בהם בזמן. אנחנו מתארים איזושהי מערכת שיש לה מטענים, ואו שקיבלתי אותם במקומם והם לא זזים, או שחיכיתי מספיק זמן והמערכת איבדה מספיק אנרגיה, ככה שבסופו של דבר כולם סטטיים ולא זזים. המטענים איכשהו מפוזרים במרחב, ויש לנו שלושה מרכיבים לתיאוריה. אחד זה הצפיפות המטען, רו, זה שלושה ממדים, V זה הפוטנציאל, ו-E זה השדה החשמלי. המטרה של אלקטרוסטטיקה היא לקשר בין שלושת הגדלים האלה. אז הדרך, אני חושב, הראשונית שמלמדים אתכם, פחות או יותר, היא אומרים, יש לכם מטענים במרחב, בהינתן המטענים, שזה הצפיפות המטענים, בואו נחשב מפה את E. והחוק הזה שעובר מצפיפות מטען לשדה החשמלי הוא בעצם חוק כולו. למעשה וחשוב להדגיש את זה, כל האלקטרוסטטיקה מבוססת למעשה על החוק הזה ועוד חוק אחד, מה החוק השני? לא. גאוס, יש הבדל עקרוני בין גאוס לקולום? התשובה היא לא. זה אותו חוק, שגאוס רצה לגנוב לקולום את התהילה, אז הוא כתב את החוק שלו. זה בצחוק. יש סיבה שגאוס כתב את החוק, ויש סיבה שאנחנו מלמדים את חוק גאוס, הוא חשוב. אבל המהות של חוק גאוס, אם מי שרואה איך מקבלים את חוק גאוס, משתמשים בחוק קולום ומקבלים את חוק גאוס. במובן הזה חוק גאוס הוא לא אחר מחוק קולום, הוא שימושי, כדאי לדעת אותו כדי לפתור בעיות וכדומה, הוא חשוב, הוא מביא הבנה וכדומה, אבל הוא לא יסודי. החוק השני, חוץ מחוק קולום שחשוב באלקטרוסטטיקה, זה עיקרון, זה חוק הסופרפוזיציה. שזה אומר את הדבר הבא שהוא כל כך פשוט ונראה לכם ברור מאליו, שאם יש לי מטען שמייצר שדה חשמלי, יש לי עוד מטען שמייצר עוד שדה חשמלי, הסכום של השדות חשמלי נותן את השדה החשמלי הכללי. זה שיש לי שניים ביחד, אחד לא מפריע לשדה שהם מייצרים בנקודה אחרת במרחב. זה בעצם כל האלקטרוסטטיקה. כל השאר זה דברים טכניים. מכיוון שאתם מכירים את חוק קולון, אז אתם יכולים להגיד, אוקיי, so what, אבל בפועל, לא מספיק לדעת את חוק קולון, מכיוון שחוק קולון לא תמיד הוא יעיל. אנחנו לא מסוגלים לחשב הרבה דברים איתו. במיוחד הייתי רוצה ללכת לכיוון השני. וזה מה שבעצם גאוס עושה, השאלה מה משמעות החץ כמובן. אז לדוגמה גאוס, דיברגנס E שווה רו לחלק ל-E0. אז אני מתכוון במובן הבא, בהינתן E, אם אני יודע לעשות את הדיברגנס, אני מקבל את רו. על פי רוב זה לא ככה, על פי רוב אנחנו רוצים לתת את רו ולקבל את E, ואנחנו יכולים גם להסתכל על החץ הזה, בעצם זה לא רק חץ שהולך מפה לפה. הכוונה שהולך מפה לפה, שאתה מבצע פעולה מתמטית על השדה הזה, ומקבל את רו.
בכל קולון אתה מבצע פעולה מתמטית על רו כדי לקבל את E. הפעולה המתמטית זה אינטגרל. זה הכוונה בחוק. אבל עכשיו בעצם הדברים האלה, למרות שהחיצים בגריפיץ מסומנים בכיוונים האלה, הם כמובן הולכים גם הפוך. כי המשוואה הזאת היא משוואה דיפרנציאלית, אני יכול לפתור אותה, ואז בינתן רו אני מוצא את E. אז זה בעצם אותו דבר כמו לעשות אינטגרציה. עוד חוק שנמצא פה זה שהקרן של E שווה לאפס. אז זה גאוס, זה חוק כולו. למעשה הייתי יכול לסיים בו, אבל אני לא רוצה לסיים בו. אני רוצה את ה-B, את הפוטנציאל. וגם פה יש לי שני חיצים, מה הוא מסמן למעלה, את החץ לכיוון הזה. אז מי הפוטנציאל? אני יכול בקלות, על ידי פעולה מתמטית פשוטה, ללכת לשדה החשמלי, את זה כולכם מכירים את זה, על ידי הגרדיאנט. שוב, אני מבצע פעולה מתמטית על V, מקבל את E. אני יכול כמובן ללכת ההפך, זה V, זה הכל רשום לכם על הדף, אינטגרל EDA, אני לא אדייק, אני רק ארשום את זה ככה, בצורה סימבולית. זה הפוטנציאל. כאן הרעיון הוא בעצם מאוד פשוט. למה לי ללכת, למה לי צריך בכלל את V? למה לא להסתפק פשוט בקשרים האלה? תשובה מאוד פשוטה, V בפוטנציאל הוא פונקציה של המרחב, נגיד X, Y ו-Z. השדה החשמלי הוא שדה של המרחב, של X, Y ו-Z, אבל זה וקטור. זה אומר שזה שלוש שדות בכיוון X, Y ו-Z, E, X, E, Y, E, Z, שכולם פונקציות של X, Y ו-Z. לכן הפוטנציאל הוא ישות הרבה יותר פשוטה. פקטור 3, לעומת השדה החשמלי. יש סיכור, והשדה הוא כללי של הרבה מטענים, או מטען אחד, ואם תעשו את הסיבוב הזה ותעשו אינטגרציה של הווקטור הזה יהיה לאורך המסלול, אתם תמיד תקבלו 0. אז כרגיל יש שני שאלות, למה זה חשוב ובאמת למה זה נכון. אז למה זה נכון זה בגלל חוק סטוקס, אבל בואו ננסה לראות את זה קצת בעיניים. לעשות את זה קצת מעבר לנוסחאות שרשמות בכל הספרים. אז כרגיל נתחיל עם מטען אחד, ואנחנו יודעים את השדה שלו. הולך בצורה הזאת. כמו כל דבר בחיים, נתחיל בדבר הכי פשוט, שזה מטען אחד, ומה הקו הכי פשוט שאני יכול לסגור, איזה לולה, איזה כמובן עיגול. זה האינטגרל שאני עושה עכשיו, אני עושה אינטגרל על מעגל. זה הדבר הכי פשוט. זה לא כללי, אבל ברור שהאינטגרל לאורך הקו הספציפי הזה, כאן, הוא אפס. למה זה ברור? כי בכל נקודה, אם זה אלמנט dn, בכל נקודה, לאורך המסלול, E, הזווית, של E, ל-dn היא פאי לחלק ל-2, ומכיוון שיש פה כפל ויקטורי בפנים, אז תחשבו על האינטגרל הזה כעל סכום דלתא L, דלתא L, דלתא L, ואני מכפיל בכל נקודה, אבל כל נקודה זה מעונך, אתם רואים את זה? ולכן e-dl שווה ל-0. זה טריוויאלי כמובן. ככה מתחילים.
עכשיו בואו נבנה משהו קצת יותר מסובך. יש לי מטען בראשית, ואני אתחיל משהו כזה. זה, הכוונה פה לכדור, זה ממש לא מצויר יפה. וזה גם כדור. כאילו אני מסוגל לעשות את זה יותר טוב. זה המסלול שלי, כן? המסלול המלא או המסלול שלי, והמקווקו זה רק לצורכי הציור. אז יש לי פה אינטגרל כאן, ופה במרכז זה המטען. אז ברור שזה המסלול מפה, נקרא לזה, אוקיי, בוא נקרא לזה שמות A, B, C, D. אז המסלול מ-A ל-D, שהוא חצי קשת כזאת, ומ-B ל-C, התרומה היא אפס. וזה פלאה בלה שזה בכל נקודה יהיה לי מעודך. השדה בכיוון הדלטה-N שלי יהיה מעודך. זה ברור, זה כמו בחלק הקודם. עכשיו אני רק צריך להבין... מעודך או מעודך? מעודך, כמו פה, כמו הזווית הזאת. כלומר, השדה בנקודה הזאת זה חזרה. 90 מעלות, ולכן EDL הוא 0. אז רק מה שנוסף לי פה זה הקווים הישרים האלה שמחברים, אבל אתם רואים שהשדה פה, ה-DL, לכל נקודה פה אני יכול למצוא נקודה אחרת פה, שהשדה בגודלו הוא אותו דבר בדיוק, אבל ה-DL הוא... אפשר לשכנע, אני לא עושה את זה, שיש פה פלוס 90 מעלות וזה גורם לסימנים הפוכים. ה-EDL פה יהיה, יחסל את ה-EDL פה, בגלל שהשדות הם אותו דבר והזווית יהיו 90 מעלות. לכן לכל נקודה פה אני אחסל אותה פה. באותו אופן אני יכול לבנות משהו אחר שהוא גם לא הכי כללי, משהו כזה. הכל קונצנטרנטי, קונצנטרי. אני יכול להוסיף כאלה דברים כראות עיניי. אז שוב, לאורך המעגל הזה ולאורך החלק הזה של המעגל שום דבר לא תורם, אבל עכשיו לכל נקודה פה יש לי נקודה A ונקודה B, השדה הוא באותה נקודה, בגלל שהשדה לא תלוי בזוויות, השדה פה ופה הוא אותו דבר, אבל הדלטה-N כאן יוצא החוצה והדלטה-N פה הולך פנימה, בשתי הנקודות. אז שתי הנקודות האלה יבטלו בדיוק אחת את השנייה. אותו דבר שתי הנקודות האלה, והנקודה הזאת והנקודה הזאת, כי כל פעם יש לי דלטה-L לכיוון הזה, ופה יש לי דלטה-L לכיוון השני, אבל השדות בשתי הנקודות, בגלל שזה כדור, תחשבו פה על כדור שעובר, הם בדיוק אותו דבר, ולכן גם פה, אז בואו נסמן את זה ככה, אני
איזשהו מפלצת עם... אני יכול לצייר כמה כאלה שאני רוצה, ובאיזה גודל שאני רוצה, כל שתי נקודות ייבטרו אחד את השנייה. אז אם אינטגרל על כזה דבר שווה לאפס, זה ברור, זה טריוויאלי ממש אחרי שחושבים על זה קצת, אינטגרל על כזה דבר זה עוד יותר טריוויאלי, וגם על זה זה טריוויאלי. עכשיו צריך לעבוד קצת ולהוכיח את חוק סטוקס, וזה מה שסטוקס עשה, אז זה טריוויאלי, אז אנחנו לא נעשה את חוק סטוקס, רואים את זה מהציור. זה דבר הזה נעשה בטור, מה זה? תראה, החלק פה עשיתי על כדור וגם פה למעלה עשיתי על כדור, כן? זה גם כדור כדי שהתרומה פה למעלה לא תהיה אפס, אוקיי? אבל אתה מבין מה אני יכול לעשות עכשיו, עכשיו אני יכול לקחת כזה דבר ולעשות את זה ממש ממש ארוך וצר, לדוגמה. ואז הכדור למעלה הוא כמעט כמו קו ישר. אז זה לא הוכחה כללית, אם זאת השאלה שלך. זה לא הוכחה כללית, כי אני בונה פה מסלולים מסוימים. אני רק מראה לך על מסלולים די מסובכים, למה זה ברור שאם יהיה אינטגרל אורך הקו הוא אפס. ולהוכיח באופן כללי, צריך להשתמש בחוק סטוקס. אבל זה שוב, זה קיים בכל הספרים, אנחנו לא נדלג על זה מפאת קוצר הזמן, זה במיוחד, המשטח יכול להיות ריבוע. אני יכול לעשות אינטגרל לאורך ריבוע, זה מצוין. זה גם כאן להוכיח באופן ספציפי. אז אחרי שני, המטרה שלי פה היא לא להוכיח לכם את החוק, כי אתם בטח כבר שמעתם את זה, אלא פשוט להזכיר לכם איך לראות את זה בעיניים באמצעות קצת ציורים, זה הכל. המשמעות של זה עכשיו, מה המשמעות היא שישנו שדה, חשמלי, שדה פוטנציאל חשמלי. וזה מה שחשוב, זה נובע מהחוק הזה, ואפשר לראות את זה במספר דרכים, אם רוטור פר שלי שווה לאפס, אז E ניתנת לכתיבה על ידי גרדיאנט של פונקציה, זה משפט מתמטי, אבל אפשר לראות את זה גם מהדבר הזה. מה הדבר הזה אומר? זה משמעות. ניתן לרשום פוטנציאל חשמלי, הכוונה שאם זה לא היה נכון אז לא היה ניתן לרשום. זה למה לדוגמה לשדה מגנטי אין פוטנציאל שהוא סקלרי, אלא רק פוטנציאל שהוא וקטורי, כי רוטור B הוא לא שווה לאפס. ניתן לרשום פוטנציאל חשמלי, וזה ברור כי אני יכול לקחת עכשיו לדוגמה מסלול מנקודה נקרא ל-A לנקודה B, ואחרי זה בחזרה דרך מסלול אחר, ולאורך המסלול הזה, הספציפי הזה, EDL שווה ל-0, אז אני יכול להפריד את זה לשני חלקים, אינטגרל מ-A ל-B, EDL, שווה ל... עכשיו אני בעצם צריך לעשות את האינטגרל עכשיו מ-B ל-A. זה פלוס זה שווה ל-0, אבל אז אני אהפוך את הכיוונים עכשיו רק, ואני אעשה את זה מ-A ל-B ואני אעביר אגפים. אינטגרל EDL על המסלול התחתון, AB. זה אומר את הדבר הבא, E שווה גרדיאנט של V, V זה הפוטנציאל החשמלי. כש-V מקיים את עיקרון הסופרפוזיציה, אני יכול לבחור איזה מסלול, כלומר האינטגרל לאורך המסלול הוא לא חשוב לי בכלל,
אני יכול לבחור איזשהו פוטנציאל. זה שוב, זה נובע גם ישירות מהדבר הזה. מי שמעדיף לראות את זה מכך ש... מכאן הוא נובע מיד שרוטו A שווה לאפס, זה אותו דבר. לא הבנתי מה הקשר בין הגרירה המסלולית לבין הגרדיאנט תיאורי. כי אם אתה רוצה לחשוב על זה בצורה פיזיקלית, אוקיי? אז תחשוב שאתה לוקח פה איזשהו מטען ומעביר בין שני הנקודות האלה, בין A ל-B, ואתה מעביר אותם בין נקודה במסלול הזה או במסלול הזה. אומרים לך שהאנרגיה שלך היא תלויה במה? בפוטנציאל בין שתי הנקודות האלה, ולא במסלול שאתה עובר בין שני ה... בין שתי הנקודות האלה. ולכן, אתה אומר מה זה EDL, אם אתה מכפיל את זה פה ב-Q, זה כאילו העבודה. כי זה היה כוח על המטען Q שלך, אז המסלול הזה או המסלול הזה הם הנוח. והמשמעות היא שללא תלות במסלול שלך, אתה יכול לעבור משתי נקודות. ורק, אז כל מסלול אתה יכול לעבור, ולכן רק האנרגיות, רק הפוטנציאל עם שתי הנקודות האחרונות, ולא מה עברת ביניהם, הן חשובות לקביעת האנרגיה. אז זה דרך פיזיקלית להסתכל על זה, אם אתה שואל אותי. תודה על השאלה, כי זה באמת... זה בא אחר כך, אבל פה זה לא כל כך מדי ברור. פה זה מתמטיקה. אז תדגישו ש-EVL, אם תוסיפו איזה מטען בוחן, זה כפול Q, זה פשוט העבודה לאורך המסלול. זה הכוח על Q כפול E, זה הכוח על המטען Q שזז, ואז לא משנה איך אתה עובר, אתה מקבל אותה עבודה, ואז רק שתי נקודות הקצה חשובות. בואו נדון קצת בחוק גאוס. אז אמרנו קודם, יש לנו אינטגרלי ודיפרנציאלי. אז אמרנו שזה שווה לחוק קולון. עכשיו נראה את זה. זה שווה לחוק קולון ועוד טריק מתמטי פשוט. אז אני רוצה להגיע למצוא את דיברגנצי, כי אני יודע, זה מה שאני מחפש. אני מחפש שדיברגנצי שווה לרו, בצפיפות. עכשיו, אני יודע מה זה E. אני יודע מה זה E, למה אני יודע מה זה E? כי אני יודע את חוק קולון. אז אני צריך לקחת את הדל הזאת, הדבר הזה בפני עצמו קוראים דל, זה הערה, שהוא מופעל על וקטור, הוא קרוי דיברגנץ, ושדל פועל על סקלה, הוא נקרא גרדיאנט. אוקיי, אז אני אפעיל את זה על הדבר הזה, על חוק קולון בעצם, זה הדל שלי. סליחה, נכנס לי כבר מים. אז אני מכניס לו כבר פנימה. כתוב במונה, איך? פה? במונה. לא, זה? במונה. אחד, כן. זה האוטומטיביות הרגילה. אז פה אני צריך לקחת R מינוס R פריים. וקטור יחידה, שוב, הכובע הזה אומר שזה וקטור יחידה שגודלו 1. בואו נתלבל, R מינוס R פריים בריבוע, בגלל שאני מדבר פה על השדה החשמלי, ראש של R פריים D טאו. זה D טאו, R פריים. פשוט, מה שעשיתי פה זה פשוט הכנסתי את ההגדרה של השדה החשמלי והוספתי את הדל הזה. כלומר, כל הדבר הזה זה פשוט האי, מחוק כולו, שהיה מקום מוכר ומפורסם. עכשיו, אנחנו יודעים את התוצאה. התוצאה היא של כל הדבר הזה פרופורציונלית לראש של R. עכשיו תשימו לב, הדל הזאת על מה היא פועלת? זה דל, היא פועלת, היא באה מפה, נכון? אז היא פועלת על הקורדינט ה-R, זה איזושהי נקודה במרחב שבו אני מחשב את השדה שלי R. אז הדל של R הוא פועל
הוא לא פועל על הדבר הזה, כי פה זה הצפיפות בנקודה R פריים, שזה איפה שהמטענים שלי מפוזרים. הוא פועל רק על הדבר הזה. דלת של R רק פועל על ה-R הזאת, גם פה למעלה נשאר. איך אני יכול לקבל מהדבר הזה ראש של R? אנחנו יודעים את התשובה, אז אני מגלה לכם את סוף הסרט. איך זה אפשרי? טוב, זה אפשרי. בתנאי אחד, שאני אוכיח את הדבר הזה, למה זה שווה? מה זה צריך להיות שווה? אם אני רוצה, יש לי פה אינטגרל על המרחב, אני עושה פה פעולה מסובכת עם כל האחת חלקי ארבע ריבוע, ובסוף יוצא לי בסוף משהו מאוד פשוט, צפיפות. אז זה צריך להיות דלתא פאנקשן. אז זה צריך להיות דלתא פאנקשן, חוץ מארבע פאי שאתה למישהו פה ממני. למה? כי אני יודע שהדבר הזה, אני אשים את זה בסימן שאלה, זה רו לחלק ל-E0. אז אני צריך להכפיל את זה פה ב-R פאי. אם זה נכון, אז זה נכון. אז כל מה שאני צריך לעשות זה להוכיח את הדבר הזה. את זה אני אוכיח לכם עוד מעט, זה מתמטיקה. אבל זה נכון גם. גם זה הוסקר בתרגיל, אני יודע, אבל אולגה אמרה לי שלא הוכיח את זה, אז אני אנסה להוכיח את זה עוד מעט. לכן, אם זה נכון, או של R יהיה 0. כמו שאמרנו, פיזיקלית אפשר להגיד, חוק גאוס וחוק קולום זה אותו דבר. זה חוק גאוס הדיפרנציאלי, אני לא אעלה אתכם, אבל אם נזכיר רק פעם אחת, יש גם משפט הדיברגנץ. אז יש משפט סטוק שהזכרתי אותו ולא רשמתי אותו, ויש משפט דיברגנץ, וזה הכל בפרק אחד של גריפיץ, שאתם צריכים אמורים לדעת את כל הדברים האלה. מה זה לדעת? לפחות לרשום ולהביא, אבל מה זה משפט הדיברגנץ? בהקשר שלנו יש לנו אינטגרל נפחי, דלתא טאו זה הסימון לנפח, אז זה אינטגרל נפחי. ואני לוקח פה את הדל על E, אז יש לי פה משהו מוזר, נכון? כי יש לי פה נגזרת של משהו. אז אם יש לי נגזרת של משהו ואני עושה על זה אינטגרל, ואפילו בממד אחד, אם אנחנו עושים אינטגרל על נגזרת, אנחנו יודעים את התשובה, נכון? זה צריך לדעת, אינטגרל הנגזרת בממד אחד זה הפונקציה. אז גם פה חייב להיות איזשהו פתרון. והפתרון הוא שצריך לקחת, פה זה אינטגרל על משטח מסוים, אז פה זה אינטגרל על המעטפת. E-DA. ש-DA זה יחידת שטח של המעטפת, של הנפח שבו התחלתי. עושה איזשהו אינטגרל על נפח מסוים. אז אתם רואים פה מבחינת יחידות, פה יש לי אחד חלקי קואורדינטה, פה יש לי קואורדינטה בשלישית, אז פשוט פה יש לי קואורדינטה בריבוע, כי זה יחידת שטח על פני המעטפת שלי. ובסוג של, פה יש לי בעצם אינטגרל משולש, על x, y, z, ופה יש לי אינטגרל דו-ממדי, אז נפטרתי מאחד האינטגרלים, כי יש לי פה נגזרת, אז נפטרתי מאחד האינטגרלים, אבל לא מכולם. זה משפט הדיברגנס, זה המשמעות שלו. אז אני יכול להשתמש בדבר הזה, DE, DTR, מזה אני יודע, מה אני יודע? אני יודע מה זה DE. הנה, הוכחנו פה, וזה רו לחלק ל-E. מה זה לא אוכל? חוץ מהדלתא פאנקשן. הדבר הזה, בלי לשנות את האינטגרל, שווה למקום DE, אני מציג פה רו לחלק ל-E0 דיטה. פה לא הפעלתי עדיין את משפט הדיברגנץ. זה פשוט חוק גאוס הדיפרנציאלי. לעשות את האינטגרל הזה, אני יודע. זה שווה לאינטגרל רו די טאו, מחלק ל-E0, זה Q enclosed. מחלק ל-E0,
מה זה Q enclosed? זה Q enclosed זה המטען בתוך המשטח או בתוך הנפח שעליו אני בחרתי לעשות את האינטגרל, וכמובן חופשי לבחור איזה... זה כל המטען בתוך הגוף שלך שעליו אתה עושה את בוחר לכתוב את האינטגרל. אבל עכשיו אני משתמש בחוק הדיברגנט, זה גם שווה לאינטגרל EDA. אז כאן הפעלתי משפט הדיברגנט, ולכן מה שאני מקווה בסך הכל, שזה בדיוק אותו דבר כמו החוק הזה, מבחינה מוסרית נגיד, שזה אותו דבר כמו החוק כולו, אני מקבל בסוף אינטגרל רק על המשטח, EA שווה ל-Q enclosed במשטח לחלק ל-E0. אז צד שמאל וגם צד ימין תלויים כבר המשטח שבחרתי. אני בוחר איזשהו משהו לעשות על הפוטגרל, בסדר. ה-Q משתנה, זה מה שבפנים, ולכן תוצאת האינטגרל הזה תשתנה. ופה אני רק צריך, הנקודה היא פה שאני לא צריך לדעת, כדי לחשב את המטען בתוך גוף, אני לא צריך לדעת את השדה בתוך הגוף ובאינסוף. אני רק צריך לדעת את השדה על המשטח שלי. מספיק לדעת את השדה על המשטח כדי לדעת מה יש בפנים. זה נחמד, כי אתה, יש איזשהו גוף מסוים, אתה מודד את השדה עליו, עושה את האינטגרל, אופס, אתה יודע מה יש בפנים. אתה לא יודע איך זה ממוקם וכדומה, אתה לא יודע איך זה מפוזר, אבל אתה יודע מה יש בפנים. זה המשמעות של החוק הזה. אוקיי, עכשיו נוכיח את הפונקציה דלתא הזאת. הוכחה במרכאות, נעשה את איזושהי סוג של הוכחה. אז פונקציה דלתא במימד 3 טענה אז מה שאני צריך להוכיח את הדבר הזה כאן יש לי R נגיד אם יש לי מערכת צירים יש לי פה R ופה יש לי וקטור יחידה קטן מכיוון R, זה הכוונה ב-R כובע הזה, הקטן. ואני, הדבר הזה הוא וקטור, אז פה אם רוצים להיות מדויקים, יש פה נקודה, אז הדבר הזה הוא דיברגנט. אני מפעיל את הדל על הדבר הזה, אני מקבל את הדלטה פונקשן. זה בדיוק אותו דבר כמו שהיה קודם, אבל שיניתי משהו אחד. מה הורדתי? את ה-R פריים שהיה באינטגרציה, כי אני לא רוצה לעשות את זה על איזושהי נקודה כללית, אני אעשה את זה על ה-0. אז זה פשוט הסתה של מערכת הצירים, אין צורך לסחוב איתי את ה-R פריים שהיה הזה, אבל אם אני אעשה פה את המינוס R פריים, זה כמובן יהיה אותו דבר. אז אני צריך להוכיח את הדבר הזה. אז בשביל הדבר הזה, קודם כל ברור שאני צריך לעבוד עם מערכת צירים כדורית, מכיוון שהבעיה היא סימטר כדורית, טריוויאלי. אז בואו נסתכל מהו הדיברגנט של איזושהי פונקציה V. זה לא הפוטנציאל, זה פונקציה כלשהי שהיא איזשהו וקטור. זה כמובן, אני לא זוכר בעל פה, אבל יש לי רשימה שמסתכל בגריפיץ או... פלוס 1 חלקי R סינוס תטא D לדי תטא סינוס תטא V תטא פלוס 1 חלקי R סינוס תטא
P5 ל-D5. להזכיר לכם, אם יש לי שדה V כללי, בקורדינט הקהודריות יש לו שלושה רכיבים, אחד מכוון לכיוון R, איזושהי ראשית צירים, אחד לכיוון תטא, זה R, זה תטא, ואחד לכיוון פאי. מי שלא יודע מה זה הכיוונים האלה, שיקרא בספרים, אבל זה יהיה שלושה רכיבים, כמו שיש לי במערכת קרטזית, X, Y, Z, פה יש לי R, תטא ופאי. כל אחד מהפונקציות האלה, V, R, או V, תטא, או V-Fi, הם פונקציות של R, תטא ו-Fi באופן כללי. אז כל אחת, V, V-R לדוגמה, יכולה להיות פונקציה של R, תטא ו-Fi. באמת יש פה נגזרת של R וכו'. אז אנחנו, זה ביטוי כללי, מתמטי, אנחנו לא צריכים לשלושתם. למה? במקרה שלנו, יש רק לכיוון R. כלומר, הדבר הזה לא רלוונטי, תודה לאל. וגם זה לא. אז נשאר לי רק הדבר הזה. ועכשיו, V של R, הכוונה, אני רוצה לעשות את הדבר הזה, מה זה V של R? זה 1 חלקי R בריבוע. כי הוקטור יחידה רק מסמן לי את הכיוון, שזה... הדבר ראשון שאני רואה, שלנו, כדי להיות ספציפיים, אם אני הופך את זה, אז יש לנו VR שווה ל-1 חלקי R בריבוע, V תטא שווה V פאי שווה ל-0. זה הכוונה. כשאני כותב את זה כוקטור, אז אני חייב להכפיל את זה בווקטורי יחידה, גם באופן עקרוני לכיוון תטא ופאי, תכיר את הסימונים האלה, כדי לדעת שזה הולך לכיוון הזה. בואו נסתכל R לא שווה ל-0 מיד רואים פה בגלל שאני למד לכם את הפתרון אתם רואים יש פה איזושהי התבדרות או דלטה פאנקשן ו-R שווה ל-0 ואתם מיד רואים פחות או יותר אם אתם מבינים מה קורה פה יש פה 1 חלקי R בריבוע שה-R 1 חלקי R בריבוע שה-R ילך ל-0 משהו פה יתפוצץ זה ייתן לי את הדלטה פאנקשן ההתפתרות של הדלטה פאנקשן, אני כבר רואה את זה. שוב, אני יודע את הפתרון, אז אני אומר, וגם אם לא הייתי יודע, זה כל כך קל שהייתי מצליח לראות את זה, בואו נסתכל בכל R חוץ מה-R הבעייתי, שזה 1 חלקי R. טוב, אז זה מאוד פשוט. אז כל מה שאני צריך להראות, שאני רוצה לרשום את זה, נגיד, בצורה הזאת, R, R בריבוע, זה פה R לא שווה ל-0. זה שווה... 1 חלקי R בריבוע, שזה בסדר, כי R לא שווה ל-0, D ל-D R, R בריבוע, חלקי R בריבוע. ו-R בריבוע לחלק ל-R בריבוע זה 1, ולכן נגזרת של 1 זה 0, ולכן זה שווה ל-0. וזה מתאים להרגשה האינטואיטיבית שלנו של דלטה פונקשן. דלטה פונקשן ב-R זה פונקציה שבכל R מספיק גדול, למעט בקרבה של 0, הוא 0. זה אוקיי, אז הוכחתי, לא הוכחתי שזה דלטה פונקשן. כדי להוכיח שזה דלטה פונקשן, אני צריך לעשות את הדבר הבא. איך מוכיחים שמשהו דלטה פונקשן? עושים אינטגרל על כל המרחב שזה 1, כי ופה המרחב הוא 3 מימדי, אז אני צריך להוכיח, או להשתמש בתכונה הזאת, דלטה פונקשן של R, תיתר, אני אשתמש ב... אינטגרל הוא 1, אבל בעצם זה 3 אינטגרלים, שזה שווה ל-1. בעצם זה לא הגדרה אמיתית של דלטה פונקשן, אבל זה מספיק טוב בשבילנו לפחות, כי מה שבאמת צריך להוכיח זה את הדבר הבא, ש-F של R, D3R, D3R שווה ל-F של 0, זה ההגדרה שאתם רגילים אולי של דלטה פונקשן, אבל זה וזה זה אותו דבר, למה?
אם הפונקציה שלי F של R היא מספיק חלקה ליד האפס, ותמיד, והפונקציה הזאת היא אפס בכל מקום חוץ מהאפס, אז אני יכול לפתח אותה בטור. אז אני מפתח אותה בטור F של אפס פלוס כל מיני דברים, שהם אפס על האפס, כי הפיתוח בטור נגיד הוא אנליטי, הוא רק לצורכי העניין, לכן מספיק להוכיח שאת הדבר הזה, ואז הפיתוח בטור ייתן לי R בריבוע וכו' וכו', שזה אפס שם, באפס זה מבטל את הדלתה פונקשן, ולכן מספיק להוכיח את הדבר הזה. מתמטיקאים לעולם לא יסכימו לזה, אבל אנחנו נסתפק בדבר הזה. אז כל מה שאני צריך להוכיח זה את האינטגרל הזה שהוא אפס. אז בואו נוכיח את זה, וזה מסתיים את ההוכחה שלנו, אז יש לנו אינטגרל על איזשהו V, על איזשהו נפח, D, R, R בריבוע, D, T. עכשיו אני שם לב, שהפונקציה הזאת הרגע הוכחתי לכם היא אפס בכל מקום, אז אני לא צריך לעשות אינטגרלים עד אינסוף. זה מתאפס עבור R גדול מ-R, שזה... אז אנחנו נעשה פשוט אינטגרל רק על כדור. זה כדור שרדיוסו R. ומה זה R? זה משהו שאני מכניס ביד, אז אני מאוד מקווה שהתשובה הסופית לא תהיה תלויה ב-R גדול. במקום לעשות אינטגרל כל המוזר, R הזה יכול להיות כל דבר חוץ מ-0. אז למה אני עושה את זה? מי רואה למה אני עושה את זה? כי אני רוצה להשתמש במשפט הדיברגנץ. למה אני רוצה להשתמש במשפט הדיברגנץ? יש לי פה... דיברגנץ, אז כדאי להשתמש במשפט הדיברגנץ, תמיד נכון? אבל משפט הדיברגנץ אני מעביר מהפעולה הזאת לאינטגרל על משטח מסוים, נכון? ואני לא רוצה שהמשטח הזה יהיה באינסוף, אז אני בוחר לי את הכדור הזה. זה למה עשיתי את הטריק הזה. עכשיו משפט הדיברגנץ. עכשיו זה אינטגרל על, על השטח, משטח כדורי. שרדיוסו R, ובמקום אינטגרל הנפח, בקיצור, נפטרתי מאינטגרל אחד, R לחלק ל-R בריבוע, כי אני צריך לקחת את הערך של הפונקציה על המשטח. אז פה לקחתי את ה-R בריבוע, עכשיו אני צריך להכפיל את זה ב-DA. מה זה DA? להזכיר לכם, יש לי את הכדור הזה של רדיוסו R. פה יש לי איזושהי יחידת שטח קטנה שקרויה DA, שהכיוון שלה הוא לכיוון R. אז זה לאותו כיוון, יש לי פה R בריבוע, פה יש לי R בריבוע, D קוסינוס תטא, D-Fi. בעצם הדבר הזה זה DA בגודלו המוחלט. אני, שוב, ה-R, כובע הזה, שאני עושה את הדוט, הוא באותו כיוון של DA. אז DA, ערך מוחלט, כפול R. אני יוצא החוצה, ולכן R.R, 1 כפול 1, שתי וקטורי יחידה לאותו כיוון, נותן לי 1. ונשארתי עם האינטגרל הזה, אולי נשאר אותו במפורש פעם אחת. הדיקוסינוס דיפאי זה פשוט השטח הזה של, ש, שנמצא פה, זה ממינוס 1 עד 1 ומ-0 עד 2 פאי. אתם רואים שה-R בריבוע וה-R בריבוע הצטמצם. אם היה לי, אם אני אשאל אתכם, האם הדבר הזה שיש פה 4 שלישית הוא דלתה פונקשן הזה, התשובה היא לא. רק ב-R בריבוע בגלל הצמצום הזה, והאינטגרל הזה על דיקוסינוס דיפאי נותן לי את ה-R בפאי. אני עושה את זה לא על הזווית, אלא על הדיקוסינוס תטא, שזה סינוס תטא דיטטא למי שלא רואה. אז זה אותו דבר. כן, אתם רגילים, דיקוסינוס תטא זה כמו סינוס תטא דיטטא, אבל... ואז אני הייתי צריך, אם הייתי עושה את זה אינטגרל על תטא, אז הייתי צריך מ-0 לפאי, אבל עדיף לעשות את האינטגרל פה על קוסינוס תטא ממינוס 1 ל-1. ולכן בקיצור הוכחתי את מה שהיה צריך להוכיח ועכשיו אתם גם רואים את ה-4 פאי הזה
שנבע כמובן מאינטגרל בעצם על כדור, על האלמנט שטח של כדור. לכן המסקנה שכבר הייתה על הלוח, הריבוע שווה לדלתא פונקשן של R. למה? כי מה שהוכחתי פה, שהאינטגרל על הדבר הזה שווה ל-4 פאי, אז אני מחלק ב-4 פאי, אז האינטגרל על הדבר הזה הוא נותן לי 1, וזה ההגדרה של דלתא פונקשן בכל אזור אחר, כמובן הוכחתי מקודם שזה 0, זה ההגדרה של דלתא פונקשן מבחינתנו. ובזאת תם על ההוכחה הפשוטה הזאת. במשולש שניתן לכם בתחילת שיעור קודם, אז היה גם כמובן משוואה פואסון ולפלס, אבל אלה טריוויאליים מבחינת המשמעות שלהם. פה אפילו לפלס לא יכל לטעון שהוא עשה את זה, כדי הוא פתר את זה. אז משוואות פואסון לפלס, הם גם עולים, דרך אגב, המשוואות האלה, למרות שהם באים עכשיו באלקטרודינמיקה, באלקטרוסטטיקה יותר נכון, הם בתורת החום, זה משוואות מאוד כלליות, הן עופרות בכל מיני מקומות בפיזיקה, לא רק באלקטרוסטטיקה, אבל הרעיון פה פשוט, איך מקבלים אותה, ואם יש לי עכשיו את הפוטנציאל שמקושר כרגיל לשדה, אבל אני יודע משהו על הנגזרת של השדה, על הדיברגן של השדה. אז מה אני צריך לעשות? כולם מבינים, אני צריך להפעיל את הדל על המשוואה הראשונה, ואז אני אקבל דל דוט דל, דל דוט דל זה לפלסיאן, ואז אני אקבל את הלפלסיאן של V שווה למינוס רו E0. זה הולך להיות משוואה חשובה לנו, זה משוואת פואסון. משוואת לפלס היא משוואה שבהתחלה נראית קצת מוזרה, כי היא אומרת, נגיד שאין מטען ואז dv שווה לאפס. יכולים להגיד, רגע, אבל אם אין מטען, אז מה אנחנו, על מה אנחנו מדברים? הכוונה היא כזאת, לדוגמה, יש לי איזושהי משטח, ונניח עליו מדדתי את הפוטנציאל v, ועכשיו יש לי אזור פה במרחב, אני רוצה לדעת מה זה V surface שהוא ידוע, לדומה ממדידה. אתם מקבים אותו איכשהו נמדד, ואתם הייתם רוצים לדעת מה V פה. פה בפנים, בתוך הדבר הזה, אין מטענים. המטענים הם על השפה או רחוקים ככה, אבל אני יודע את הפוטנציאל על השפה הזאת. ואז אני רוצה לדעת פה בפנים, אז כדאי לי להשתמש בלפלס. כמובן, אם אני יודע את תנאי השפה. אם אני יודע את תנאי השפה, את ה-V על השפה, אז אני יכול לדעת משהו על ה-V בפנים. אתה יכול לחזור על זה? כשאתה רואה בפני עצמו את המשוואה הזאת, היא עושה היגיון. היא אומרת, זה משוואה של אדון פואסון. היא אומרת, תן לי את המטענים, ותפתור את הלפלסיאן של V, ואם אתה נותן לי את פיזור המטענים במרחב, באופן עקרוני, פה זה מסובך, נגיד על המחשב, אתה מקבל את הפוטנציאל שלך בכל נקודה במרחב. זה, אוקיי, פרוגרמה ברורה. פה, לפלס אומר לך, בוא ניקח את זה לאפס. ואז השאלה, אם אין לך מטענים, מה הכוונה בדיוק? עוד, אם אין מטענים, אין כלום, נכון? אז אני מפרש מה משמעות המשוואה. המשוואה היא לא שאין מטענים לגמרי במרחב, שיש אזור מסוים שתחמתי אותו פה באיזשהו אזור סופי, לדוגמה הכיתה הזאת, שבתוך הכיתה הזאת, או בתוך המתחם הזה, אין מטענים. שם בפנים רו שווה לאפס באמת. על השפה יכולים להיות מטענים,
או יכול להיות הביטנים רחוקים פה, ואני יודע את הפוטנציאל על ידי מדידה או על כל דרך אחרת. אז אני יודע את הפוטנציאל על השפה, ואז לפלס אומר לך, עליך לפתור את הלפלסיאן V שווה ל-0, בתוך האזור הספציפי שאתה מסתכל בו, בהינתן תנאי השפה שלך, וכאן החוכמה, מה עם תנאי השפה, זה תלוי בבעיה כמובן, ואז אתה תוכל לדעת מה הפוטנציאל בכל נקודה בתוך המרחב הזה. זה הפרוגרמה. המשמעות במילים אחרות היא שהמשוואה הזאת בפני עצמה לא אומרת הרבה. אתה חייב להגיד מה עם תנאי השפה שלך לבעיה, או מה הפוטנציאל באזור שמקיף את הבעיה, כדי לפתור את משוואת הפלס. את זה אנחנו נעשה בשיעור הבא, ואתם מוזמנים להתחיל לקרוא פרק 3 בגריפיץ. אנחנו נתחיל, זה לא שאין מטענים, יש מטענים שקובעים את הפוטנציאל על השפה, אני יודע את הפוטנציאל על השפה וכו'. יש כמובן עוד שאלות, האם מספיק לי לדעת את הפוטנציאל על השפה כדי לקבוע את הפוטנציאל פה בפני? זה לא טריוויאלי. אולי אני צריך לדעת את הפוטנציאל על השפה ואת הנגזרת שלה על השפה כדי לדעת את הפוטנציאל בפני. מה עם תנאי השפה מספיקים כדי לפתור את הבעיה פה בפני? בלי תנאי שפה, המשוואה הזאת היא כמובן יוסלס, וצריך להבין איזה תנאי שפה אני צריך לספק וכו'. אז זה יהיה פרק 3 שאני מקווה בשיעור הבא. אז עכשיו אנחנו מבינים אבל שכל המשוואות האלה, הדיפרנציאליות האלה, הן לא שוות אם אני לא נותן תנאי שפה. לכן נדבר עכשיו, נתחיל לדבר קצת על תנאי שפה. מה עם תנאי השפה? כלומר, המשוואות נראות קלילות, אבל אם אתה לא נותן לי תנאי השפה, אתה לא מסוגל, ואין מה לדון בכלל. אז בעצם הפיזיקה הרבה פעמים מתחבאת במה קורה על השפה. שם אתה קובע את כל השאר. אוקיי, מה השאר עכשיו? אז בוא נצא לעשר דקות הפסקה, ואז נחזור ונדבר על תנאי השפה. כל בעיה בפיזיקה שכל מי שפתר אותה, אני מדבר על הגדולים, לא עלינו, מתחילים תמיד בבעיה הכי פשוטה. ומה הבעיה הכי פשוטה? מטען אחד. אחרי שפותר בעיה במטען אחד, תעשה שתיים. אחרי שתיים, שלוש, אחרי זה תעשה הרבה ותחליט. בספרים בסוף נותנים את ההוכחות, אבל בפועל זה לא עובד ככה. אז נתחיל עם מטען אחד, שאנחנו יודעים עליו את הכל. אנחנו יודעים את השדה שלו, אנחנו יודעים שהוא הולך כמו אחד חלקי ארבע ריבוע, אנחנו יודעים את הכיוון שלו וכדומה וכדומה. אנחנו נשתמש במושג שאתם אמורים להכיר, שזה קווי שדה. שזה צורה מסוימת לראות בעין, ומי שיש לו עין טובה, כדאי להשקיע בזה קצת מחשבה, ומי שלא עשה את זה עד היום, לראות את השדה. מה, רק תזכור, מה המשמעות הקווי שדה האלה? אז הכוונה פה, קודם כל ברור, יש לי פה מטען נקודתי במרכז, ואז קווי השדה יוצאים החוצה, נגיד שהמטען חיובי, אז הכיוונים האלה זה הכיוונים של השדה, ומה שרואים לי פה שהכיוונים רדיאליים, כלומר אין לי משהו שהולך ככה. למה? כי השדה של מטען נקודתי הולך כמו אחד חלקי ארבע ריבוע, כפול R, שזה יוצא מהעין ראשית, מכל הכיוונים. לכן הכיוונים של החיצים הם מאוד טריוויאליים וברורים. אבל יש פה עוד איזושהי אינפורמציה. כלומר, כשאני רוצה לסרטט שדה, אמרנו שזה קשה, יש שלושה רכיבים לשדה באופן כללי, אז אני צריך לראות איפה השדה הוא חזק ואיפה השדה הוא חלש. אז אפשר לעשות את זה על ידי איזושהי קונסטרוקציה אחרת, שאני אעשה, פה זה חזק, אז פה אני אעשה חץ גדול, ופה אני אעשה חץ יותר קטן. פה עוד יותר קטן, וכו' וכו'. זה כשאני הולך לאורך קו אחד מהמטען, אז פה משהו גדול, שדה גדול, פה משהו יותר קטן, יותר קטן, ואתם יודעים איך זה הולך. זה הולך כמו אחד חלקי ארבע ריבוע, אז אם ניקח פה את המרחק ואני רוצה לצייר את זה במדויק, אז אני אתאר ככה את השדה שלי, וזה יכול להיות כל שדה, כל וקטור שאני רוצה לצייר בעולם שלוש, אני יכול לצייר באמצעות החיצים האלה, עוד מעט נראה איזושהי דוגמה.
זה מאפשר לך לצייר, אם אתה יכול נגיד בשני ממדים, גם את אורך הקו, זה אומר, זה בעצם ציור שלוש ממדים בתוך חתך דו-ממדי. אוקיי? כי זה בעצם השדה על הממד, כמובן, איפה בדיוק הוא נמצא וכו'. אז הדבר הזה הוא בעצם הדרך הראשונית שבו הייתם מציירים שדות, אם לא הייתם חושבים. אז מה זה הדבר הזה בעצם? למה מציירים את זה ככה, שזה קצת יותר פשוט? אולי זה כדי להטעות אתכם, או כדי להביא לכם שיטה אחרת, הייתם יכול לצייר את הדבר הזה ככה, נכון? למה אנחנו מציירים את זה בכלל ככה? למה לא ככה? אוקיי, זה יותר מסובך אולי, שיהיה לי משהו... כמובן, השיטה הזאת גם טובה. אנחנו משתמשים בשיטה הזאת. השיטה הזאת היא איפה, פה מתחבא אינפורמציה על גודל השדה, שזה גודל החצי. איפה פה מתחבא אינפורמציה על גודל השדה. אז איפה היא מתחבא? בצפיפות, כמו שאתם יודעים. אז אם אני אצייר פה עיגול אחד, ואני אצייר פה עוד עיגול, אופס, אני מדבר בציורים, אז נקרא לזה אחד, שתיים, אז עוצמת השדה, אחד, נגיד פרופורציונלי לצפיפות. צפיפות הקווים. כמה קווים עוברים פה? אותו מספר. אותו מספר. למה? אותו מספר, אבל השטח פה, ההיקף כאן הוא יותר קטן. הנקודה החשובה אבל, שאם אני רוצה לחשב עוצמת שדה, אחד, לחלק לעוצמת שדה באזור 2, זה שווה, וזה לא נכון, זה לא שווה, לצפיפות, צפיפות ב-1, צפיפות ב-2, וצפיפות ב-1 זה מה? זה 8, לדוגמה, 8 פה, לחלק למה? שתי פאי אר, זה לא נכון כמובן, 8 לחלק לשתי פאי אר, 2. שזה יהיה שווה למה? זה נכון או לא? זה לא נכון, זה שטויות. ומה השטות שעשיתי פה? דו-מימד. בדיוק, אנחנו לא יכולים להסתכל על זה בדו-מימד, אנחנו צריכים להסתכל על זה בתלת-מימד. ואז הצפיפות הנכונה, זה בדו מימד, זה לא יכול רק לספור, אני צריך לדמיין את זה בשלושה מימדים, זה קשה. הציור בפני עצמו קצת מטעה. צריך לדמיין את זה בשלושה מימדים, אז זה בדו מימד. כמובן, רק דו מימד אני מסוגל לצייר, אם בכלל, גם דו מימד אני קצת כושל, אבל בספרים אתם רואים בדו מימד. בעצם אתם צריכים לקחת את הציור שלכם בספר ולחשוב שזה כדורים עכשיו. יש שדות גם שיוצאים, קווים שיוצאים החוצה וכו' וכו', ואז היופי של הציור, אם אתם מצליחים קצת עם הדמיון שלכם, זה לא כל כך קשה, זה שבשלושה ממדים הכל נכון, וזה רק בשלושה ממדים, בארבע זה לא נכון, אז עוצמת השדה, אחד לחלק לעוצמת שדה שתיים, שווה לצפיפות ב-1, צפיפות ב-2, אבל פה זה 1 לחלק ל-R1 בריבוע, פה זה 1 לחלק ל-R2 בריבוע, וזה שווה ל-R2 בריבוע לחלק ל-R1, שזה מה שאתם יודעים, כי אתם יודעים שהשדה הולך כמו 1 חלקי R בריבוע, ולכן עם היחסים בין עוצמות השדות בשני הנקודות, זה העצמה של הריבועים. ולכן, במובן הזה גם, אתם רואים שהציור הזה, שאולי לא חשבתם עליו יותר מדי בעבר כי התעצרתם, הציור הזה מכיל בתוכו אינפורמציה אפילו על האחד חלקי R הזה, כן? וזה נובע מזה שהמעטפת הכדורית הולכת כמו R בריבוע. זה כמובן גם קשור לחוק גאוס, שבדיוק מבטל את השדה שהולך כמו... האחד חלקי R בריבוע, זה שזה הולך כמו 3 פחות 1, שזה המימד, הוא קריטי בכל הדיונים שלנו על אלקטרוסטטיקה.
מזל שזה הולך כמו 1 חלקי R בריבוע, ולא R בריבוע ועוד אפסילון, לכן היינו בצרות, אני חושב. כל התיאוריה שאנחנו מדברים עליה היום לא הייתה, לא הייתה נכונה. עכשיו בואו נחזור לעניין של הרוטו. אז עוד עמודים, ככה אני אוכל לטעון שלימדתי אתכם את פרק אחד של ריפיץ. אז יש פה שני עמודים, כולם קיבלו דרך אגב? אני לא יודע אם עשיתי מספיק. זה שני עמודים דרך אגב, שונים מהעמוד הקודם, כולם קיבלו לראות. הקר, למה קר קראו קר? מה זה קר באנגלית? קר זה סיבוביות. השיער שלה יש לה דייברג'נט בנקודה הזאת, קווי השדה יוצאים ביחד. דרך אגב, זה לא בצחוק, שדיברגנץ היא, למה קוראים לדיברגנץ? דיברגנץ, כי דיברגנץ היא דיברגנץ, וזה שום דייברג'נץ, מה הקשר? שאתה עושה פעולה של דיברגנץ מתמטית לדייברג'נץ, שאם אתה לוקח מטען נקודתי ואתה עושה דיברגנץ E, מה זה שווה? הציפות המטען לרו זה גאוס, אבל רו בנקודה זה דלטה פונקשן, או במילים אחרות שקווי השדה פה נעשים מאוד מאוד צפופים, ולכן זה דיברגנט במובן הזה שדיברגנט זה שווה רו, ורו זה דלטה פונקשן בנקודה, ואז זה מתבדר, זה דייברג', או שזה גם דייברג' החוצה, כל הכיוונים, ולא חוזר על עצמו. לעומת זאת, שדה שנראה משהו כזה, ששדה חשמלי לא יכול לראות ככה, ושדה מהסוג הזה, דלטה E לא שווה לאפס. אז אם אתם יוצאים עם בחורה, אז תגידו לה, הנה יש לך קרן או דיברגנט, ואז היא תעיף אתכם מיד. כמו הסרט הזה, קוראים לזה, יש את הסדרה המצחיקה הזאת, המבץ הגדול. אלף בדיחות. הנקודה החשובה פה, שכדי שיהיה קר, אתה צריך איזו סיבוביות, ובציור הזה אין סיבוביות, כי הכל הולך ככה, אין לך שום אלמנט של סיבוב בציור, ולכן בעין אתה יכול לראות שדלטה E, הקר שלי, של מטען אחד, הוא שווה לאפס. בואו נסתכל בזה, עכשיו כדי לראות את זה קצת יותר לעומק צריך, מה זה, אקזרפו? כן, אוקיי. אז כדי לראות את זה קצת יותר לעומק, תסתכלו בבקשה על העמוד הזה שנלקח מאדון גריפיץ, ו... אה, זה לא כיוון. ואתם רואים שלמעלה יש את ההגדרה של הקר בקורדינטות קרטזיות, זה משהו שאתם מכירים עם הדטרמיננטה, עם כל הנגזרות וכו' וכו'. עכשיו תסתכלו על הציור למטה, שקרוי ציור A. אז אתם רואים שזה איזשהו שדה V, זה לא E, אבל זה, כאן זה מתמטיקה, זה לא חשוב. איזשהו שדה V, והוא מצייר את זה לא בשיטה של החיצים, אלא בשיטה ש... בכל נקודה הוא מצייר את עוצמת הזה. אז חיצים קטנים בנקודה מסוימת אומר ששם ה-V הוא קטן או גדול באופן יחסי, זה משמעות החיצים השונים, אתם רואים?
ואתם רואים שזה כמובן משתנה במרחב, החיצים הולכים ונעשים יותר ויותר, יותר ויותר גדולים. ולמה זה ברור מהתמונה הזאת שקרל V במקרה הזה, או קרל E, אין E כזה, אבל קרל V פה הוא 0, אז בשביל זה ציירתי לכם פה, זה לוקח קצת זמן, אבל מיד תבינו, רק את ציר Y, ציירתי לכם בכתב יד שלי רק את ציר Y ורק את החיצים, רק את החיצים עליו. ומה אתם רואים? רק, אז אני בעצם בוחר להסתכל בכל הנקודות ש-X שווה ל-0. אז אני לוקח רק קו אחד, ושם אני אסתכל על הקרל. אני יכול לעשות את זה כמובן בכל נקודה במרחב, אבל אני בוחר לעשות את זה ב-X שווה ל-0. ואז יש לי חיצים כאלה שמשתנים כפונקציה של Y. הם הולכים וגדלים, זה אומר שהרכיב, איזה כיוון, זה רכיב, איזה רכיב של X, של V, זה רכיב X של V, הוא לא שווה ל-0, אבל הרכיב ה-Y של V, הוא אפס בגלל שאין חץ שפונה לכיוון Y על הקו הזה, על X שווה ל-0. אין גם חיצים לכיוון Z. אז רשמתי פה VX לא שווה ל-0, VY שווה ל-0, VZ שווה ל-0. שוב, רק עבור X שווה ל-0. וזה פשוט הקווים האלה, אם אני מקווה שאתם יכולים להבין את הכיוונים. עכשיו תחזרו ותסתכלו על ההגדרה של, של הקר. הגדרה מתמטית עכשיו. אז שוב, עבור X שווה ל-0, אז יש לי VZ, לדוגמה VZ, VZ שווה ל-0. השדה לא מכוון לכיוון Z, לא מכוון למעלה, דבר ראשון נופל, VY שווה ל-0 וכולי, VX לא תלוי ב-Z, ומה שנשאר בסופו של דבר זה רק ה-VX ל-DY, כי כמו שאמרתי, השדה גדל ככל שאני מתרחק ב-Y. ולכן קל לראות מהדבר הזה שמשהו שהוא מסתובב, לפחות בדוגמה הזאת, הרוטר שלו V הוא שווה לאפס, הוא לא שווה לאפס, זה מעיד על הסיבוביות הזאת, או זה רק מוכר, זה לא חייב להיות סיבוב מושלם, כמובן, לא זאת הטענה, אבל קל לראות ששדה ויקטורי מהסוג הזה, הרוטר שלו הוא לפחות ב-X שווה לאפס, הוא לא שווה לאפס. וכמובן זה אותו דבר בכל נקודה. וכמובן בלי להגיד מה בדיוק השדה, זה פשוט תכונה של הגיאומטריה של הסיבוב הזאת. לכן פה, למרות שאני לא יודע בדיוק את הפונקציה של השיער שלה, אז אני יכול להגיד שיש לה רוטר V שהוא לא 0. פה אני לא יכול להגיד אם רוטר V שווה 0 או לא, זה כבר יותר מסוגל. אפשר כמובן, רגע, זה העמוד השני שנתתי לכם, שעכשיו אותו אין לי. אפשר כמובן פשוט להסתכל על זה גם בצורה אחרת. בצורה אחרת, זה ללכת לעמוד 42 בגריפיץ, בנוסחה 172. ופה יש לכם שורה של נוסחאות של מה זה דיברגנץ, מה זה גרדיאנט, מה זה קרל, אבל בקורדינטות כדוריות. והסיבה שאני נותן לכם את זה פה, זה כדי שאני אוכל להגיד, לימדת אתכם קורדינטות כדוריות. וגם לימדת אתכם צילינדריות, ולימדת אתכם את הכל, כי זה הכל נמצא בפרק אחד. אז אתם צריכו להשלים את זה, ולהשלים הכוונה זה גם לסכם את זה לדוגמה למבחן וכדומה, שתהיה לכם איזה רפרנס שיעזור לכם. עכשיו אנחנו מתעניינים בקרל, בקרל של V. אוקיי, אז מסתכלים על הדבר הזה, ואז מה אנחנו באמת מתעניינים? לא ב-V כללי כלשהו, כמובן ל-V כללי כלשהו יש איזשהו קרל, אלא V מאוד מיוחד. מה V מאוד מיוחד? זה השדה החשמלי שנוצר על ידי נקודה. אז מה מיוחד בשדה החשמלי שנוצר בנקודה? שני דברים, שהוא יורד פה 1 חלקי 4 ריבוע, והכיוון שלו זה R, R קטן, שזה החיצים האלה. מה זה אומר? שיש לו רכיב של שדה, ה-E, רק לכיוון, שהוא תלוי רק ב-R, והוא לכיוון R. אין לו תלות בתטא ופאי. למה זה ברור? כי מבחינה פיזיקלית, אתם מכירים את זה כבר בכל קולון, וזה גם ברור כי אין עדיפות בזוויות הזאת על הזווית הזאת, זה הכל אותו דבר. ולכן אין תלות בתטא ופאי, וגם השדה הוא רק לכיוון R ולא לשם. אין סיבה להעדיף כיוון א' על כיוון ב'. ואז אם אתם מסתכלים בכל הביטוי הזה, אז אתם רואים, יש לי פה V של פאי. V של פאי רלוונטי? לא. כי השדה החשמלי הוא לא לכיוון פאי. V של תטא גם לא רלוונטי, אז כל האיבר הראשון, האיבר הראשון ברור שהוא 0, כי אין רכיבים של שדה לכיוון תטא ופאי. אחרי זה יש איבר שהוא V של R לדיפאי, זה גם 0,
למה הוא אפס? כי השדה החשמלי לא תלוי בפאי. אחרי זה יש לי שדה לכיוון פאי, זה לא רלוונטי כי אין שדה לכיוון פאי. יש שדה לכיוון תטא, לא קיים, ואז עוד פעם, דיוויה בסוף לדי תטא, אבל השדה שלי לא תלוי בתטא. ולכן הקרל של... של מיטה נקודתי, בואו במתמטיק הוכחתי לכם, כמובן שווה לאפס. אוקיי, יופי. עכשיו הבעיה אבל מסתבכת, הוכחנו את זה עבור חלקיק אחד, עכשיו נסתכל על הרבה חלקיקים, מה זה הרבה? שתיים. זה גם יותר מדי. מציירים את הציורים היפים האלה בלי להיכנס לכל הפרטים. אז פה אנחנו רוצים לצייר לדוגמה שדות של 1 פלוס, לא? כן, השני מינוס נגיד. אז כדי להתחיל לצייר את זה, מה אני דבר ראשון עושה? איך אני מצייר את מה שיש פה למעלה? כמובן, אני יכול להעתיק מספר, אבל זה לא זאת הכוונה, אני רק שאני רוצה לכתוב את הספר, או להבין מה שכתוב שם. אז איך מציירים את זה, או אוקיי, הדרך שאני מתחיל לפחות, אתה מתחיל קרוב לדבר הזה. למה קרוב? זה הפיזיקה כמובן. כי קרוב, זה הולך כמו 1 כ-4 ריבוע השדה, ולכן קרוב זה שדה משפיעים אחד על השני. למחקים מאוד קטנים זה חייב ללכת בדיוק כמו מטען שלא הולך, כי השדה של זה בנקודה כאן אפסילון זה כמו 1 כ-1 בריבוע, ופה זה 1 כ-אפסילון, אפסילון הולך ל-0, זה אדיר. לכן השדות היחידים זה השדות האלה. אותו דבר פה. עכשיו, המטענים האלה בציור הזה, שגריפיס נותן, המטענים שווים בעוצמתם, כלומר המטען הוא זהה על שני החלקיקים, אבל עם סימן הפוך. אם היה לי, לדוגמה, פה מטען 5 קיוב ופה קיוב או מינוס קיוב, אז מספר הקווים שהייתי צריך לצייר פה כמובן היה יותר גדול פי 5, שהעוצמה צריכה להיות יותר גדולה, ולכן היה לי פה יותר קובעים, אז אני מצייר פה משהו ספציפי עבור מטענים זהים בגודלם, אבל הפוכים בסימנם. אחרי זה אנחנו יכולים להוסיף, אחרי השלב הזה אנחנו מוסיפים את הקווים בצורה הזאת. כמובן זה בצורה מגושמת, אפשר לעשות את זה הרבה יותר מדויק וכו'. הקווים, אתם רואים מספר דברים. א', הקווים לא נחתכים. זה ברור, פיזיקלית, שהם לא יכולים להיחתך, כיוון שאם הם היו נחתכים, אז בנקודה הזאת, מה כיוון השדה? הוא לשם או לשם? אנחנו לא יכולים להחליט, ואנחנו מאמינים שיש שדה מסוים, לכיוון מסוים, בנקודה מסוימת, זה לא ייתכן כזה דבר, כי הכיוון של השדה לא נקבע. הקווים האלה מתחילים בחיובי ונגמרים בשלילי, וזה גם משהו כללי. לדבר הזה דרך אגב קוראים דיפול, כי יש לי פה מטען חיובי ומטען שלילי. עכשיו שאני מסתכל על זה, יכול להיות שאתם יותר מוכשרים ממני, ואני שואל את עצמי, רוטור E שווה ל-0. אז
להיות כנה איתכם, אני לא יודע. מהציור, אני לא יודע. כי זה נראה, יש משהו מסתובב, נכון? אז אולי יש לזה קר. איך אני יכול להכיח שאין לזה קר? אז אמנם הוכחתי לכם עבור מטען אחד, אבל כשאתה מסתכל בעין או דבר כזה, זה לא מיידי, לפחות לי. אולי יש לכם איזושהי סיבה להגיד, וברור שאתה... אני לא רואה, אני לפחות לא חשבתי את זה יותר מדי, אבל... לי זה נראה מספיק מסובך להגיד ש... להיות כנים, אני לא רואה שרוטר איש עובד אפס פה מיד. תחשבו, אולי תמצאו רעיון איך להראות את זה. מהציור. בכל זאת, רוטר איש עובד אפס. זה לא חשוב אם יש לי מטען 1, 2, 3 או אינסוף. רוטר איש עובד אפס זה כלל בסיסי. וממה הוא נובע? איך אני הוכיח אותו? סופרפוזיציה. בסופרפוזיציה. אז פה אנחנו רואים שימוש אחד של העיקרון הברור הזה, או ברור אחרי שמתרגלים אליו. לפי שהערה שהילדים שלי היה עושה, זה היה סופרפוזיציה של שני הרעשים שלהם, אבל זה לא ככה. בר. אז עיקרון הסופרפוזיציה, השדה, זה שדה של 1, פלוס שדה של 2, פלוס שדה של 3, וכו' וכו'. זה השדה הכללי, זה השדה ממטען 1, ממטען 2, וכו' וכו' וכו'. אז אתם רואים שזו פעולה ליניארית. אם אני אפעיל את הרוטור שלי, נקבל רוטור שלי אחד, שעליו הוכחנו שהוא שווה ל-0, פלוס רוטור שלי 2, 0 פלוס זה שווה ל-0. ולכן רוטור E שווה ל-0. מה השעה עכשיו? טוב, אז בואו נצא ל-10 דקות הפסקה. רגע. ואנחנו נתחיל דרך דוגמה של משטח. אז המשטח יש לי צפיפות מטען ליחידת שטח סיגמה R, יחידות של קולום ומטר רבוע. יש פה איזשהו משטח כללי. יש לי השדה באופן כללי, אני אפריד אותו לכמה חלקים, E above, כמובן הציורים מגריפיץ הרבה יותר טובים, אז זה השדה שקיים בדיוק מעל נקודה מסוימת, מעל המשטח ובכך אפסילון מהמשטח, זה הכוונה. החץ הזה רק אומר שיש לו איזשהו גודל, וזה רק החלק שמעונך למשטח. יש לו עוד רכיב שהוא במקביל, שניהם ביחד נותנים את כל ה... כל השדה. אבל כרגע אני רק דן על הרכיב האנכי. יש עוד רכיבים, אבל כרגע רק האנכי. פה למטה יש גם, בדיוק מתחת לאותה נקודה, יש עוד משהו שהוא מעונך. הסימון הזה, הפלוס הזה, זה מעונך, שאני רושם אותו מבילו. ותשימו לב גם שבחרתי לבחור את הכיוונים שלהם באותו כיוון. זה רק כמובן רק לצורכי נוחות, יכול להיות שיהיה... אחד יצא מינוס של השני, אז זה יהיה הפוך. אבל כרגע הגדרתי אותם פה. השאלה אם אני יכול להגיד משהו על השדות האלה. אז מסתבר, וזה המסר שלנו הראשוני, ששדות יכולים לקפוץ בגודלם מעל משטח. מעל ומתחת למשטח יש קפיצה בשדה החשמלי. האם יש קפיצה בפוטנציאל? לא יכול להיות, למה? זה ברור. כי אם היה קפיצה בפוטנציאל עצמו, אז השדה עצמו היה אינסוף בנקודה, שיכול להיות אם יש לי מטען נקודתי, אבל פה אני מדבר על מטען שהוא מפוזר, וזה לא משהו... שוב, למה לא יכול להיות קפיצה בפוטנציאל? אם יש... הנגזרת של הפוטנציאל נותן לך את השדה. ואז אם הוא לא רציף,
אז יש לך שתי נקודות והוא מקבל שתי ערכים, אז הנגזרת שלו הוא אינסוף. אז השדה הוא אינסוף. וזה לא ייתכן כאשר יש לי צפיפות מטען מפולגת בצורה אחידה. זה כן ייתכן אם יש לי נקודת מטען, אבל אני מדבר פה על צפיפות מטען אחידה בתוך משטח או משהו כזה. אני מדבר כבר בגבול הרצף. עכשיו, כדי לפתור את הבעיה הזאת, אנחנו משתמשים בחוק גאוס האינטגרלי, ומה שאנחנו עושים, אנחנו בונים קופסה, זו בנייה תיאורטית, כן? אז זו קופסה שאנחנו בונים בתוך המשטח, כלומר המשטח יוצא מהלוח, זה יעצר לקצה, אז זה איזושהי קופסה קטנה. הקופסה הזאת נמצאת גם מעל המשטח וגם מתחת המשטח, אם זה לא ברור מהציור. אז היא מכילה בתוכה את המשטח. המשטח הזה עובר באמצע, זה למה הקו האדום הזה עובר באמצע. ולמשטח הזה יש רוחב A. סליחה, שטח פנים העליון הוא A. אנחנו יכולים לחשוב על זה גם ש-A, כלומר השטח פה בצדדים, הולך לאפס. A טיפה יותר גדול. הכל אינפיניטסימלי, אבל אנחנו נסתכל רק על ה-A הזה. אז מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים ש-E, DA, עכשיו כמובן שמשטח כללי הוא יכול להיות עקום, נכון? ולכן הקופסה, אני יכול לבנות אותה על משטח רק כשהקופסה עצמה מאוד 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 קטנה. אבל אני מניח שאני יכול לבנות קופסה מספיק קטנה, אז כל מה שאני עושה פה זה בשיעורים אינפיניטסימליים, אם אני צריך לדייק, אבל אני לא מדייק. אז נכון, בפנים יש איזשהו כיעור או כימור של המשטח שלי באופן עקרוני, אבל זה מספיק קטן ככה שאני רואה את זה כישר. המשטח הוא ישר בתוך הדבר הקטן הזה. אז EDA, אני יודע שזה פשוט Q and closed, זה המטען שיש לי פה בפנים, מחלק ל-E0, ומה זה המטען שיש לי פה בפנים? זה פשוט מאוד סיגמה, שסיגמה הוא כמובן תלוי בנקודה הספציפית שאני מסתכל עליה, זה סיגמה של R באופן כללי, R זה יהיה מרכז על הקופסה הזאת, כפול A, זה שטח הקופסה, זה כמות המטען שיש לי לחלק לפרמטים. עכשיו, אם הקופסה שלי דקה מספיק, אני אצייר את זה קצת בהגזמה ככה. אז אני יודע בוודאות, אני לא צריך להתייחס לרכיבים האנכיים, כי השטחים האלה הולכים ממש לאפס יותר חזק מהשטח העליון. אז אני יכול לעשות את האינטגרל הזה. והאינטגרל הזה הוא פשוט שזה שווה ל-E כפול A, הרכיב שעולה למעלה, מינוס E below above minus e
below שווה לסיגמה לחלק ל-E0. כלומר, כמו שאמרנו, יש קפיצה בגודל השדה. זה לא אומר, דרך אגב, זה לא אומר משהו על הסימנים שלהם, כי סיגמה יכול להיות חיובי או שלילי. וזה כל מה שאני יודע, זה פשוט מאוד את הדבר הזה. המסקנה זה שהשדה לא רציף. השדה האנכי לא רציף. אבל הרכיבים האלה, אני יודע שהם קשורים לפוטנציאל. כי מה זה הדבר הזה? זה dv ל-dn, n זה וקטור יחידה לכיוון המשטח, מעונך למשטח, אבב, מינוס dv ל-dn below. מה זה dv ל-dn? אני לוקח נגזרת של הפוטנציאל, אבל לכיוון המעונך למשטח. אני הולך עם וקטור, ואני גוזר אותו לכיוון המעונך של המשטח. לא לכיוון הזה, לא לכיוון הזה. אז אני לוקח את V קצת מעל המשטח, אני לוקח V, וקצת עוד יותר, קצת יותר גבוה, לוקח את ההפרש ומחלק באפסילון. אבל לאיזה כיוון? והפוטנציאל הוא בכל הכיוונים. אז נגזרת היא כאן, בגלל שיש לי שדה, פיוס שדה, אז אני יכול לגזור לכיוון הזה, לכיוון הזה. כשאני אומר שאני גוזר לכיוון N, אז אני גוזר לכיוון שהוא מונח למשטח. אז אתה יודע מה זה לגזור, אתה לוקח את הפונקציה קצת מעל ועוד אחת, לוקח את ההפרש, חלק לדרך, זה המשמעות של הדבר. למה זה שווה? זה שווה לזה, זה שווה לזה, אבל בעצם עם סימן מינוס, לכן זה שווה פה, יש לי עוד סימן מינוס, סיגמה E 0. המינוס נובע מההגדרה של שדה, הפוטנציאל זה, הנגזרת של הפוטנציאל זה מינוס השדה, כן? אז לכן הוספתי פה את המינוס. ולהדגיש שוב, זה בנקודה מסוימת R, על המשטח, אבל בכל נקודה זה יכול להיות משהו אחר, כי סיגמה יכולה להיות פונקציה של באופן עקרוני של המשטח. עוד נושא חשוב, שעוד מעט תראו שהוא גם קשור קצת לתנאי שפה, זה אנרגיה של מערכת חשמלית. זה המושג של העבודה המוכר לכם משיעורים קודמים ומהבית ספר. לדוגמה, אם יש לי הרבה מטענים, אז נעשה את זה קצת יותר מהר, אם אפשר. ויש לי איזשהו מטען בוחן Q, בעצם כבר דיברנו על זה, ואני לוקח אותו Q מאיזושהי נקודה A לנקודה B. אז העבודה ש-Q עושה, כל המטענים ה-Q'ים הקטנים, הם יוצרים איזשהו שדה כאן, ואני הולך עם הבחור הזה מנקודה A ל-B, ובגלל שיש כוח עליו, אז אם יש כוח עליו, אז יש, הוא עושה עבודה, וזה כמובן באופן עקרוני היה צריך להיות תלוי במסלול, אבל זה לא, כי יש לנו פוטנציאל כל מזלנו. לא משנה מהו המסלול, אבל העבודה היא כרגיל FDL, וזה לאורך מסלול מסוים מ-A ל-B. אז זה עבודה מ-A ל-B. וזה פשוט ההגדרה של העבודה. מה זה ה-F? ה-F פרופורציונלי למה? לשדה, ל-EDL, כפול Q, EDL, וזה בהגדרה, ללא תלות במה הוא A או B, מה הוא המסלול המדויק, למה זה שווה, זה שווה ל-Q ו-B פחות ו-A. זה אמור להיות נוסחה ידועה, זה המשמעות בעצם של הפוטנציאל, שיכולה לתת לכם את העבודה. עכשיו אני שואל אבל שאלה אחרת, שקשורה לשאלה הזאת. מה האנרגיה
של מערכת מטענים. יש לי מטענים QI, QM, Q10, לא משנה איך תסמנו אותם, מפוזרים במרחב, Q13 וכו' וכו'. אני שואל כמה אנרגיה הייתי צריך להשקיע כדי לבנות את המערכת הזאת. להביא אותה מאינסוף. כמה אנרגיה כוללת, כמה אנרגיה עצורה במערכת הזאת. אז התשובה היא, ואני אסמן את זה גם ב-W, אבל E זה כבר שדה, אז אני משאיר את זה W, זה אנרגיה בעצם. ל-U. לא רוצה, זה בא לי לעבוד עוד אתכם. QI, למה לא U? אנחנו משתמשים בזה במשהו אחר. אפשר להגיד, אבל לא עקרוני. QI, VRI. יש פה את הפקטור חצי הזה. I שווה 1 עד N. עכשיו צריך להסביר מה זה בדיוק VRI. זה קצת מטעה. VRI זה הפוטנציאל בנקודה RI הנובע מכל המטענים במערכת למעט המטען ה-I. כלומר, אם אני לדוגמה מסתכל על החלקיק הזה, אני צריך לחשב את הפוטנציאל שנובע מכל החלקיקים האחרים בנקודה הזאת, תרומות של כל אלה, ואז אני מכפיל את זה ב-Q10. למה? כי הפוטנציאל שנובע מהחלקיק עצמו פה בנקודה הזאת הוא כמובן אינסוף, כן? ולכן, זו סכימה שה-VRI הוא למעט החלקיק ש... עליו אני מסתכל על החלקיק שנמצא ב-RI. כלומר, מה זה הקורדינטות RI? למי שזה לא ברור, יש לי פה איזשהו מערכת צירים, וזה לדוגמה R13, וזה RI. כולם יש קורדינטות. למה החצי עוד מעט? אבל קודם כל, מה זה אומר? אם יש לי חלקיק אחד במערכת הזאת, אז מה האנרגיה? היא 0. כלומר, בהתחלה זה נראה קצת מוזר, כי I שווה 1 עד 1, אז זה משהו, אבל אז פשוט הפוטנציאל הזה הוא 0, כי אם אין לך מטענים אחרים, אז הפוטנציאל הוא 0. אז עבור N שווה ל-1, W הזה שווה ל-0. מה זה שני חלקיקים, רק כדי לראות שזה עושה היגיון, וזה גם יסביר לכם למה החצי. אז זה חצי Q1 VR1 פלוס Q2 VR2. עכשיו אני מדבר על חלקיקים נקודתיים, אז בעצם כל הדברים האלה קורים בתיכון. גם החצי, אתם זוכרים אותו בתיכון? לא. אז למה זה שווה? פשוט אני אציג פה את הפוטנציאל של מטען נקודתי. אז אתם רואים, המטען הזה זה פשוט Q1, Q2, R1, 2, 1 חלקי 4 פאי היא 0, שזו התשובה הנכונה והטריוויאלית. נכון? כי הפוטנציאל הזה הולך כמו Q2 לחלק ל-R1-2, וזה אומר כמו Q1 לחלק ל-R1-2. R1-2 זה המרחק בין שני החלקיקים. יש לך 2 כאלה, ולכן אתה צריך לחלק ב-2, ואתה מקבל את התשובה הזאת, שזאת התשובה הטריוויאלית. למה? אתה הבאת חלקיק, נגיד מספר 1, הבאת אותו מאינסוף, שמת אותו, וזה יצר את הפוטנציאל הזה עבור החלקיק השני. אני חושב שהפנים פה עוקים בתדהמה, אבל הדבר הזה הוא טריוויאלי מעין כדוגמתו, כנראה אני לא מסביר טוב. אני אפרט את זה קצת יותר.
מה זה VR1? זה הפוטנציאל שנובע מהחלקיק השני, מספר 2, בנקודה R1. זה Q2, 4 פאי, E0, מחלק ל-1, R1, 2. מה זה VR2? אותו דבר, אבל Q1, והמרחק הוא אותו מרחק, זה הנקודה. ועכשיו מה אני צריך לעשות? זה להכפיל דווקא את Q2 ב-VR1, אז זה יהיה Q1 כפול Q2, וגם פה יהיה Q1 ו-Q2. ולכן באופן מתמטי אני מקבל את הדבר הזה. ולמה זה הגיוני? זה למה זה טריוויאלי? בהתחלה יש לי מערכת כזאת ואין בה אף חלקיק. אני לוקח חלקיק אחד ושם אותה פה, ב-R1. כמה אנרגיה זה עלה לי? אפס. ועכשיו אני בא עם החלקיק השני, אז הוא כבר מרגיש את הראשון, אז פה יש לי את החלקיק מספר 1, מביא אותו מאינסוף, מביא אותו לנקודה מספר 2, ל-R2. מה האנרגיה? אז הוא מרגיש את הראשון, אז זאת האנרגיה, זה ברור, זה הפוטנציאל בנקודה כפול המטען שלו, של השני, Q2. ולכן אני צריך את החצי הזה, זה התשובה לשאלה שלך, מאיפה החצי? אני מסכם פה פעמיים על שניהם, אז אני צריך את החצי לחלק. לא זאת המטרה שלנו, כי אני חשבתי שזה נוסחה מוכרת, ואני בטוח שזה מוכר, פשוט כל כך מאוחר, אז אתם עייפים, אתם לא זוכרים כלום. הנקודה היא, אוקיי, זה רק שלב, אנחנו רוצים לדעת מהי האנרגיה עכשיו. בגבול הרצף, כי פה עשיתי את זה בצורה בדידה. אבל נניח שאני לא יודע את מיקום כל המטענים, זה מה שעשיתם, מה הייתם אומרים לעשות בתיכון. אולי אתם מבינים את זה מהתיכון, כי פה אני מביא חלקיק אחד ועוד אחד, עכשיו נעשה את זה עבור רצף של מטענים. אז נרשום את W, ואני רושם אותה נוסחה הזאת, אני רושם בדיוק אותו דבר, אבל במקום לרשום סכום על QI, אני ארשום את זה כמו שצריך, רו של R פריים, V, אני קצת פה אני לא אדייק לגמרי, איתה. למה זה אותו דבר? כי תזכרו מה זה הרו הזה, הרו הזה זה סכום של דלטות פונקשן על המיקומים של החלקיקים השונים. זה אם אני רוצה לדייק, אם אני רוצה לחשוב על חלקיקים בודדים. אז פה יש לי סכום על דלטה פונקשן שנותן לי בדיוק את הדבר הזה. אז החצי הזה זה החצי הזה וכו' וכו'. עכשיו אני מסתכל על זה ואני אומר, רגע. או מישהו חכם לפני, אבל אני לא יודע מי זה, אבל... שנייה, וי זה גם של ארטג? וי זה כמו שהוגדר קודם, של כל החלקיקים למעט ה... בשלב זה אותו דבר. תחשוב על הרוע הזה כי על סכום של דלטה פונקשן בנקודות RI. האינטגרל על כל המרחב נותן לי בדיוק אותו דבר. עכשיו הרעיון הוא שהרוע הזה הוא קשור לשדה החשמלי. כי רו שווה אפסילון לאפס דיברגנס של E. זה שוב, זה הפוטנציאל. אז יש לי W שווה חצי E0 רו E V גיטר. עכשיו מה שאני אעשה, יש לי פה נגזרת ואני אצא להעביר את זה לפוטנציאל. מה עושים במקרה כזה? זה משהו שנקרא integration by parts, נגזרת בחלקים. רק בחלקים.
מה הבעיה פה? שזה לא נגזרת חלקים במימד אחד, זה נגזרת חלקים שהאינטגרל פה הוא שלוש מימדים. אז הנגזרת בחלקים בשלושה מימדים היא לא טריוויאלית לגמרי, אבל אנחנו לא נטרח את עצמנו להסביר מה זה. זה נגזרת חלקים אינטגרציה. אינטגרציה בחלקים. מה זה נגזר? לא, נגזר. המטרה שלי פה פשוטה, להעביר את הדל הזו, להביא כדי לקבל אי. אז בואו נעשה את זה. אז כשעושים אינטגרציה בחלקים, יש איזשהו ביטוי שהוא אינטגרל, ויש איזה ביטוי שהוא משהו על השפה. ואינטגרל במימד אחד זה הערכים של הפונקציה והשפה. פה זה לא יהיה, אם אתה עושה אינטגרל בחלקים, אתה יורד מאינטגרל על הנפח לאינטגרל על השטח. שוב, אני לא מוכיח את הדבר הזה, אבל יש לי E0 לחלק ל-2 עם סימן מינוס. רגע. מינוס, אינטגרל. dv dt. הסימן מינוס זה הסימן מינוס הרגיל, וזה פשוט העברתי את הנגזרת מפה לפה. יש לי עכשיו עוד איבר שפה שהוא קצת חדש מבחינתכם, זה הפוטנציאל e da. d הפך לגל? סליחה? זה לא אופן של הסתורת. זה D, למה אתה טוען את זה? מה זה קשור? לא, אמרתי ש-V זה וקטור. לא, פוטנציאל, לא חייב. נכון. אז זה גרד, הדיר הופך לגרד? כן, זה E דוט. זה לא וקטור. זה לא וקטור וזה לא וקטור, ולכן זה לא, זה דוט. זה וקטור, דוט וקטור, זה לא וקטור, זה סקלר, ולכן זה סקלר, ה-W סקלר. בסדר, זה אומר שה-D עושים, זה הופך לגרד, זה גרד-V? כן, זה מה שכתוב. גרד-V, אבל דוט E. ולכן זה סקלר, בסך הכל. הסימן מינוס זה מהאינטגרציה בחלקים, וזה איבר שפה. בואו נניח לרגע שהאיבר שפה הזה הוא אפס, עוד מעט אני אכריח לכם באנדרואידינג שהוא אפס. אז מה יש לנו פה? יש לנו מינוס הנגזרת של השדה, של הפוטנציאל, שזה בעצם השדה. לכן יש לי פה בהזנחת איבר השפה E בריבוע, ו-E בריבוע זה E דוט E, זה הכוונה. D טאו. זה אינטגרל שלוש ממדי ויש לי פה חצי. עכשיו אתם יודעים מאיפה החצי בא, הוא בא מפה. מה הנוסחה הזאת אומרת? אם היא נכונה, כלומר אם אני יכול להזניח לאיבר הזה. שנייה, צריך להגיד אפסילון אפס. כן, אפסילון אפס זה חשוב, וכמובן שיהיה יחידות נכונות. זאת נוסחה חשובה, למה? היא אומרת לנו שאם אני יודע את השדה בכל נקודה במרחב, כלומר יש לי פה נקודות, יש לי פה מטענים, לא משנה איך, אני צריך לדעת את השדה בכל המרחב. האינטגרל פה הוא עד אינסוף. בתוך השדה יש אנרגיה, אני מחשב בכל מקום את השדה, סכום על הדבר הזה, אני מקבל על E בריבוע דווקא, אז אני מקבל את האנרגיה של המערכת הזאת. זה חשוב מאוד, לדוגמה, גם במכניקה קוונטית מתקדמת, לא בזה, כי זה בעצם האנרגיה של המערכת, ולכן זה המלטוניאן של המערכת, ואפשר גם לקוונטט את הדבר הזה. אז כל הנושא של אינטראקציה של פוטונים וכל מיני דברים מתחילים עם הנוסחה הזאת, כי תמיד אנחנו רוצים לבטא את האנרגיה כפונקציה של השדה. אפשר עכשיו להתחיל לחשוב איך מקוונטטים כזה דבר. זה משהו שנקרא Quantum Electrodynamics, זאת אומרת, קוונטט את השדה. כי זה כמו קורדינטה,
אז זה נקודת התחלה של דברים שכל הפיזיקה המודרנית אחרי שקורים, וזה אני אומר במאמר מוסגר, אז זה חשוב גם מההיבט הזה, אבל מבחינתנו זה חשוב שאם אני יודע את השדה, אני יודע את האנרגיה שהצורה בתוך המערכת הזאת, ואני יודע כמה אנרגיה אני צריך להשקיע, או כמה אנרגיה אני יכול לקבל, אז זה די פירוקה. מה השעה עכשיו? רק נסתכל רגע על העבר השפה. מה הולך? אז העבר השפה זה טענתי שזה הפוטנציאל V, E, שהוא וקטור, דוט DA, אז אתם רואים ש-EDA הוא לא וקטור, אז הכל בסדר. אמרנו שהוא זניח, אז כמובן נוכיח את זה ב-Handwaving. נניח שהמטענים שלי נמצאים איפשהו כאן, איפשהו ליד הראשית, מפוזרים, יכול להיות מערכת ענקית, זה לא חשוב. האינטגרל הוא על, על איזשהו משטח, אבל כמו שאני עושה פה עד אינסוף, אינטגרל על כל המרחב, שוב, זה אינטגרל על כל המרחב. אז האינטגרל על השפה, אני מניח ששם אין לי מטענים. יש לי פה בחדר הרבה מטענים, אבל אני עושה את האינטגרל על בארצות הברית. אז אני יודע איך V הולך. הפוטנציאל רחוק מאוד מהמטענים האלה, איך הוא הולך? כמו אחד, לא, ברור, ברור שהולך כמו אפס. זה טריוויאלי. עוד מה, אני לא יכול להגיד שהוא הולך כמו אפס, כי למה אני לא יכול להגיד סתם אפס? הדבר הזה דואך עם המרחב, זה נכון. אבל האינטגרל על הנפח, על ה-DA הזה, נותן לי משהו שהולך כמו 4 ריבוע. אז אנחנו צריכים להוכיח שזה הולך יותר מהר מ-4 ריבוע. זה ברור למה, כי V הולך כמו 1 חלקי R. איך E ילך, זה בהנחה שהמערכת טעונה דרך אגב. אם זה לא טעון, זה ילך עוד יותר מהר ל-0, אז זה רק יעזור לי. זה הולך כמו 1 חלקי R בריבוע. DA הולך כמו 4 ריבוע, כפול הזוויות וכדומה. לכן כל האינטגרל הזה הולך כמו 1 חלקי R, ולכן זה הולך לאפס, אם המערכת טעונה, ואם היא לא טעונה, אז היא תלך עוד יותר מהר, כי גם השדה וגם הפוטנציאל ייקח יותר מהר מאחר חלקי R, יכול להיות כמו אחר חלקי R בריבוע, אם יש לי גם מטענים חיוביים וגם שליליים. אמרתי שיש לי פה מטענים, עכשיו יכול להיות לי מטענים שליליים או חיוביים או... שניהם יחד. מערכת טעונה שבסך הכל יש לה מטען או חיובי או שלילי. יכול להיות מערכת ניטרלית שמספר המטענים החיוביים והשליליים הוא אותו דבר. רוב החומרים הם ניטרליים. ואז במערכת ניטרלית, במרחקים גדולים מהמערכת, זה לא ידע כמו אחד חלקי R. זה ידע כמו הטיפול או וואטרפול או איזה דברים. כי היא לא טעונה. אבל זה רק יעזור לי כמו שאמרתי. אוקיי, אני מבין שקצת מאוחר. אנחנו, בתחילת שיעור הבא, אנחנו תסתכלו גם בגריפיץ, אז אנחנו נדבר קצת על מה זה מוליך ומה זה תנאי השפה של מוליך, זה עדיין חלק של פרק 2. אולי פה, כדי לסיים את הדבר הזה, טוב, בסדר, אז אתן לכם הביתה איזשהו תרגיל לחשב משהו באנרגיה הזאת, אולי נגיד את זה.